יש לך לחישים חבשו? הידה לך לך? Can you come to the light a bit? Pretty dark. Oh. Oops. Mommy, I'll tell me. Mommy, I'll tell me. מה, אני מצלם בתנועה? אתה מעפן. זה 360. לא רוצה לאכול, חכי שתאכל. למה 70? יש לי 3,450, אתה חושב מוצילה? תילה? כי זה 100. לא נה ינדה. מאי. היי מאמא. יאללה. תגידי לי, באמת.